רוצה לראות. אני כל כך אוהב לראות את המים. זה עושה לי סחרחור, אני בחיי. הבית הזה, האי הזה, זה ממש לא יכולה לסבול את זה. הכל מוקף מים. מים מתחת החלונות עד האופן. אגב. השעה 18:00, הלילה כבר ירד. את זוכרת, בימים ההם לא כך היה. האור עוד בהק ב-9, ב-10, בחצות! באמת נכון. איזה זיכרון! השתנו פני הדברים. ומדוע לדעתך? אינני יודע, סמירה, מסמותק שלי. אולי מפני שככל שחולף הזמן אנחנו שוקעים יותר ויותר, זה בגלל כדור הארץ שמסתובב ומסתובב ומסתובב. סוף סוף, חמוד שלי. אתה ודאי ידען גדול. אתה מוכשר מאוד. יכולת להיות נשיא ראשי. מלך ראשי. הוא אפילו רופא ראשי. רמטכ"ל ראשי לא רצית. לא הייתה בך מעט שאיפה בחיים. ואיזה תיאוריה אתה צומחת לנו מכך? מצבנו לא היה טוב יותר. כל יש לנו מעמד. אני רמטכ"ל. רמטכ"ל בית. אני שומר בית. מחמדי שלי. משעמם לי מאוד. היית עליז יותר כאשר התבוננת במים? כדי להשתעשע. תעמידי פנים את בעצמך, זה התור שלך! זה התור שלך! שלך! זה התור שלך! שלך! אשתי את התה שלך, סמל אמיס. ספר לי את הסיפור. אתה יודע... את הסיפור, כי אז שיחקנו. כי אז שיחקנו. שוב את זה! כי אז שיחקנו. זה חד גוני. מאז 75 שנות נישואינו, מדי ערב, ממש ערב-ערב, את שבה במיצג לספר אותו סיפור. לחכות אותם אנשים, אותם חודשים. נמאס לי! נדבר על משהו אחר. אני לא בוחלת בהם. הם החיים שלי. הם מלהיבים אותי. אבל את מכירה אותם בעל פה? אני כמו שוכחת בו ברגע. נפשי מתחדשת מדי ערב. כן, כן, חמודי, אני עושה זאת בכוונה. מטהרת מטומאתי. אני מתחדשת למענך, חמודי, מדי ערב. אנא. אני מבקשת. זה מה שאת רוצה. כן. אז קדימה. ספר איזה סיפור שלך. זה גם סיפור שלי. כי מה ששלך, שלי. כי אז שיחקנו. כי אז שיחקנו מאוד עכשיו. כי אז שיחקנו חמודי. ואז שיחקנו בשעתנו, והגענו ליד גדר גבוהה. היינו רטובים,
שפויים עד למח העצמות זה שעות, ימים, לילות, שבועות. חודשים. רגשת. האוזניים רגו. הידיים, הברכיים, השיניים, האפים. היה זה לפני 80 שנה. לא התירו לנו להיכנס. יכלו לפחות לפתוח את שער הגן. בגן הדשא היה רצוץ. היה שביל שהוליך לעבר כיכר קטנה. את הרוח נסיעה של כפר. את זוכרת איך קראו לכפר? אינני יודעת. איך הגענו אליו? איפה הכביש? נדמה לי שהמקום נקרא פריז. מעולם לא היה קיים כדבר הזה פריז, נערי. עיר זו הייתה, הרי היא קרסה תחתיה. הייתה זו עיר האורות, והרי כל האורות בה קרו. קרו לפני 400,000 שנה. כעת נותר ממנה אל השיר אחד. היה זה שיר אמיתי? מוזר. איזה שיר? שיר ארץ. אלגוריה. פריז תהיה תמיד פריז. באו אליה דרך הגן? האם זה היה רחוק? השיר? הגשם? אתה מוכשר מאוד, חונקי. לו הייתה בך מעט שאיפה בחיים, יכולת להיות מלך ראשי. עיתונאי ראשי, שחקן ראשי. רמטכ"ל ראשי, אלא שכל אלה בבור, בבור הגדול שכולו שחור, בבור השחור אני אומרת לך. כי אז שיחקנו. אז תמשיך, ספר, תמשיך. כי אז שיחקנו. אחזנו לכרסנו, כל מצחיק היה הסיפור. המצחיק הגיע בכרסו כורסת, כרסו ירומה. הקליט המצחיק. הוא הגיע למזוודו זמת אורז. על הקלקל התפזר, האורז הקליט המצחיק אף הוא. צחקנו וצחקנו. הגיע המצחיק במערומה וצחקנו. כי אז אתה מצחיק שהגיע במערומה, צחקו. המזוודה יצאה באורז, אורז בכרס, אורז בקרקע. אז לכן זו הייתה הפריז המהוללת שלך. יופי, ניחשת. אתה כל כך חמוד ומוצלח. כל כך אתה יודע, כל כך, כל כך יכולת להיות משהו בחיים, מעל ומעבר לרמטכ"ל בית. אנחנו נסתפק במועט. אולי אתה ניפצת את הייעוד שלך? שמרתי אותו. אוי!
בשורה. את צודקת, אני נלחם. בשורה לאנושות. אבל אני לא זה שאינם. שכרתי נועם מקצועי שאינם עבורי הוא ימסור את הבשורה. אז זה באמת נכון? זה קורה הערב? כן. ולפחות הזמנת את כולם? כן. את כל האישים, את כל בעלי הבתים ואת כל המדענים? כן. ואת כל המשופים והחימאים? כן. והשוטרים והסוחרים? כן. את כולם? כן. ואת הכרומוזומות? כן. ואת האפיפיור? כן! גם את האפיפיור! אני כל כך גאה בך. אספה תארך בעוד רגע קט. שוקים יותר ויותר, ואולי גם כדור הארץ שמסתובב ומסתובב ומסתובב. טוב, טוב, חמוד שלי. אמנם כן, בוודאי אתה ידען גדול. אתה מוכשר מאוד. יכולת להיות נשיא ראשי, מלך ראשי. אפילו רופא ראשי, לא רצית, לא הייתה בך מעט שאיפה בחיים. ואיזה תועלת הייתה צומחת לנו מכך? לא היינו חיים טוב יותר. בעצם יש לנו מעמד. אני רמטכ"ל. אני רמטכ"ל בבית, אני שומר בית. שאני מחמדי שלי. משעמם לי מאוד. הייתה לי, זה יותר. כאשר התבוננת בין מים כדי להשתעשע על מת פנים, כמו בערב ההוא.
תעמידי פנים, את בעצמך, סבל המזכרים! זה הטוב שלך! שלך! זה הטוב שלך! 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 תשתי את התא שלך, סבל זהו, תודה. אתה ממש חמוד מחמדי. יכולתי להיות לפחות רמטכ"ל ראשי. מי רוצית? אני רמטכ"ל. אני רמטכ"ל בית. אתה יודע? ספר לי את הסיפור. את הסיפור. כי אז שיחקנו. שוב, נמאס, כי אז שיחקנו, זה חדגוני, מזה 75 שנות נישואינו עד ערב, ממש ערב, מעיצה בי, לספר את אותו הסיפור, לחזות את אותם אנשים, אותם החודשים. אבל נדבר על משהו אחר. חמודי, אני לא בוחלת בהם, הם החיים שלי. הם מלהיבים אותי. את מכירה אותם מעל פה. אני כמו שוכחת הכל בו ברגע. נפשי מתחדשת מדי ערב. כן, חמודי. אני עושה זאת בכוונה. אני מתחדשת למענך, חמודי. מדי ערב. אנא, אני מבקשת. אם זה מה שאת רוצה. אז קדימה, ספר לי את הסיפור. הוא גם סיפור שלי. מה ששלך, שלי. כי אז שיחקנו. שאז שיחקנו מותק שלי. כי אז שיחקנו. בשעתנו הגענו ליד גדר הגבוהה, היינו רטובים, רפואים עד דמי החצרות. היה זה שעות, ימים, לילות, שבועות. חודשים. הגשם, הברכיים מאוד, האוזניים, השיניים, האפים. היה זה לפני 80 שנה. לא הותירו לנו להיכנס. לפחות היו יכולים לפתוח את שער הגן. בגן הזה שער הגן. היה שביל שהוביל אותנו לכיכר קטנה, בתבואה, נסיעה של כפר. את זוכרת? לא חמודי, אני לא יודעת. איך הגענו אליו? איפה היה כביש? נדמה לי שלמקום קראו פריס. מעולם לא היה קיים כדבר הזה פריס. לא. אם זו הייתה, היא הייתה הכי קרסה תחתיה. היא הייתה עיר האורות. חפתה לפני 400,000 שנה. לא נותר ממנה אלא שיר אחד. שיר אמיתי, מוזר, איזה שיר. שיר ארץ, אלגוריה, פריז, נשאר תמיד פריז. באו לי דרך הגן, האם זה רחוק? הגשם. אתה מוכשר. לו הייתה בך מעט שאיפה בחיים, יכולת להיות מלך ראשי, שחקן ראשי, עיתונאי ראשי, רמטכ"ל ראשי, אלא שכל אלה עכשיו בבור. בבור הגדול שכולו שחור. בבור השחור, אני אומרת לך. כי אז שיחקנו!
כי אז שיחקנו על זה בנת, אחזנו את קרצינו עם אומה, כי איזה קרצה. היה כל כך מצחיק, כי גם הצחוק הגדול הגיע לי על מה אומה. עם המזמדה ועם האורס ועם הצ'רים על הקרקע. כי אז שחקנו, שחקנו, שחקנו. הצ'רי הצחוק הגדול עם האורס, חופנו. שכרתי נועם מקצועי. הוא ידבר בשמי. את תראי. אם כן, זה באמת הערב? אז לפחות הזמנת את כולם? את כל האישים? בעלי בתים והמתנים? כל הבעלי בתים וכל המעלים. השומרים, הכישופים, הכימאים, הדברים, הכנרים, הראשי משלחות, הבניינים, העצים, הכרומוסומות? כן! והבנקאים? זימנת אותה. והפקידים, הפועלים, הלוחמים, הפשיסטים, הפסיכיאטים והפסיקים שלהם, אז לא רק מקומן בה. לא? כן! זימנתי אותם, זימנתי אותם, אני אמסור להם את הבשורה, הודות לך ולנוהם, רק אתם אמרתם. אני אמסור להם את הבשורה. אני כל כך גאה בך. צרפת, אני רוצה לראות הסירות שבמים יוצרות כתמים בגלל השמש! איך יכול לראות אותם? אין שמש? עכשיו לילה חמוד!
רציתי לראות. אני כל כך אוהב לראות את המים. איך אתה יכול? אתה גורם לך חוב. הבית הזה, העיר הזה, לעולם לא אוכל להסתגר. הכל מוקף מים, מים מתחת לחלונות. אני אוכל. שעה שש אחר הצהריים. הלילה ירד. את זוכרת? לא תמיד כך היה. פעם באה קרוב בתשע, בעשר. בחצות! באמת נכון. איזה זיכרון! השתנו פני הדברים. מדוע לדעתך? אינני יודע, סמירה מסמוטיק שלי. אולי מפני שככל שחולף הזמן אנחנו שוקים עוד ועוד. זה בגלל כדור הארץ שמסתובב ומסתובב ומסתובב. סוף, סוף, חמוד שלי. אומנם כן, אתה מאוד ידען גדול. אתה מוכשר מאוד. יכולת להיות לפחות מלך. או נשיא ראשי, או אפילו רופא ראשי, או רמטכ"ל ראשי. לא הייתה בך מעט שאיפה בחיים. איזה תועלת הייתה צומחת לנו מכך? לא היינו חיים טוב יותר? אחרי הכל יש לנו מעמד. אני רמטכ"ל, רמטכ"ל בית. שומר בית אני! חמודי, מחמדי שלי. משעמם לי. היית עליז יותר כאשר הסתכלת במים. כדי להשתעשע. עומד פנים פה בערב. תעמידי פנים את בעצמך, זה התור שלך. התור שלך. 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 שתהיה את התה שלך, סמירמיס. אז חכה חודש פברואר. אני אוהב את חודשי השנה. נו, בינתיים אין אחרים, עושה לי טובה. הנה לחודש פברואר. אתה מאוד מאוד מוכשר. יכולת להיות לפחות רמטכ"ל ראשי, לו רצית. רמטכ"ל בית. שומר בית. אז ספר לי את הסיפור. אתה יודע. את הסיפור. יא שיחקנו? שוב את זה? יא שיחקנו? זה משעמם? זה חד גוני. מזה 75 שנות נישואינו מדי ערב, ממש ערב ערב את מייצה בי לספר את אותו סיפור. לחכות את אותם אנשים, אותם חודשים, תמיד אותו דבר. בואי נדבר על משהו אחר. אבל אני לא בוחלת בהם. הם החיים שלי. הם מנהיגים אותי. את מכירה אותם בעל פה? אבל אני כמו שוכחת הכל בעולם. נפשי מתחדשת מדי ערב. אני עושה את זה בכוונה. אם זה מה שאת רוצה. ספר את הסיפור שלך. הסיפור שלך הוא גם הסיפור שלי. יא שיחקנו, מותיק שלי. Yeah.
כי אז שיחקנו. בשעתנו הגענו אל גדר גבוהה. היינו רטובים, קפואים עד מאה העצמות. זה שעות, ימים, לילות, שבועות. בגשם. האוזניים רעדו. הרגליים, הברכיים, האפים, השיניים. היה זה לפני 80 שנה. לא התירו לנו להיכנס. יכלו לפחות לפתוח את שער הגן. היה שביל שהוביל לכיכר קטנה בטבורה כנסייה של כפר. איך קראו לכפר הזה, את זוכרת? לא, אין לי אותה. איך הגענו אליו? איפה היה הכביש? אני חושב שלמקום קראו פריז. עיר זאת הייתה, הלא היא קרסה תחתיה. הייתה זאת עיר האורות, היא קרתה. קרתה לפני 400,000 שנה. כל מה שנותר ממנה הוא שיר אחד. שיר ארץ, אלגוריה. פריז תהיה תמיד פריז. באו אליי לתת לך שיער לחוך. השיר? הגשם? כן. כן. עיתונאי ראשי, או אפילו שחקן ראשי, או רמטכ"ל ראשי. אבל כל אלה, בבור, בבור השחור, שכולו שחור. כי אז שיחקנו. כי אז שיחקנו. הקריס הגיע, המצחיק, קרסה קורסת, קרסה רומה. הגיע במערומה. הגיע מזמן הזה לטרם. לא, זה כבר מתפזר על ההתפעה. הוא הקריס המצחיק. זה קרסה רומה. זה קרסה רומה. יופי, ניחשת. אני יכולה להגיד לך שאתה מאוד, מאוד, מאוד מוכשר. יכולת להיות לפחות רמטכ"ל בית, לו רצית. אנחנו נשאר צנועים. נסתפק במועט. ניפצתי אותו. כן. שברתי אותו. אוי. אוי. שברתי אותו. אמא. אמא. אוי. אני יתום. יתום. אני יתום. יש לך המון תכונות טובות למטכ"ל קטן שלי. נוגד את הדמעות שלך. צריכים להגיע הערב, ההולכים. אסור שיראו אותך במצב כזה. לא הכל אבוד, לא הכל נשבר. אתה תסביר להם הכל. אתה תגיד להם, יש לך בשורה. אתה תמיד אומר מה שאתה מבין.
צריך לחיות! צריך להילחם בעבור הבשורה שלך! יש לי בשורה! את צודקת! אני נלחם? משימה! יש לי משהו בבטן? בשורה לאנושות! לאנושות! לא אני הוא שידבר! שכרתי נועם מקצועי! הוא ידבר בשמי! את תראי! באמת? זה קורה הערב? לפחות הזמנת את כולם, את כל האישים, את כל בעלי הבתים, את כל הנשיאים? זימנתי אותם. כן, ואת השומרים, בפיישופים, בכרומוזומות! וואו, זה גם הפסיכים, הפסיכיאטרים שלהם! וגם את האפיפיור, והפיקומן, והפידיוט! אוי! אני כל כך גאה בך! האספה תיערך בעוד רגע. קאט. איזו תועלת
הייתה צומחת לנו מכך. לא היינו חיים טוב יותר. הרי יש לנו מעמד. לכלות הכל, אני שומרת בית. אני רמטכ"לית בית. אני רמטכ"לית! חמודה שלי, חמודה שלי! שם הם לי מאוד! היית ליזה יותר כאשר התבוננת במים כדי להשתעשע. העמידי פנים כמו בערב ההוא. העמידי פנים? את בעצמך. זה התור שלך! התור שלך! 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 שתתעטש לך מרמיס! אז חכי את חודש פברואר! אני לא אוהבת את חודשי השנה. לעת עתה אין אחרים. נו, עשי לי טובה. הנה לך. חודש. פברואר! זהו זה, זהו זה. את מוכשרת מאוד. את כל כך מוכשרת, יכולת להיות רמטכ"ל ראשי לו רצית. אני שומרת בית! אני רמטכ"לית בית! אז קדימה, ספרי לי את הסיפור. את יודעת, את הסיפור, כי אז שיחקנו. כי אז שיחקנו. כי אז שיחקנו. שום את זה! נמאס לי, כי אז שיחקנו. מאז, 75 חודשי שירותינו. מדי ערב, ממש! ערב, ערב. את מיצה בי לספר את אותו סיפור, לחכות את אותם חודשים, אותם אנשים, תמיד אותו דבר. אבל נדבר על משהו אחר. אינני בוחלת בהם. הם החיים שלי. הם מלהיבים אותי. את מכירה אותם בעל פה. אני כמו שוכחת הכל בו ברגע. נפשי מתחדשת מדי ערב. כן. כן, חמודה. אני עושה זאת בכוונה. מטהרת טומאתי. למענך, אני מתחדשת למענך, ערב ערב. אנא, אני מבקשת ממך. זה מה שאת רוצה? אז קדימה, ספרי לי את הסיפור שלך. הוא גם הסיפור שלי, מה ששלך, שלי. אז שיחקנו. כי אז שיחקנו, כמו תקשיבי. כי אז שיחקנו, חמודה. כי אז שיחקנו. הגענו ליד גדר גבוהה. היינו רטובים, קפואים עד מאה העצמות, זה שעות, ימים, לילות, שבועות, חודשים, בגשם, האוזניים רעדו, השיניים, האפים, הברכיים, היה זה לפני 80 שנה. לא התירו לנו להיכנס. אפילו לפחות לפתוח את שער הגן. בגן, הדשא היה רטוב. היה שביל שהוביל את כיכר קטנה. בטבורה כנסייה של כפר. איפה הכפר הזה? את זוכרת? עמודה, אינני יודעת. איפה הכביש? איך הגענו לשם? נדמה לי שהמקום נקרא פריז. מעולם לא היה כדבר הזה. עיר זו הייתה.
הרי היא קרסה תחתיה. הייתה זו עיר האורות, הרי היא קבתה. קבתה לפני 400,000 שנה. כיום לא נותר ממנה אלא שיר אחד. שיר אמיתי? מוזר. איזה שיר? שיר ארס. אלגוריה. פריז תהיה תמיד פריז. באו ליד החגן? זה היה רחוק? השיר? הגשם? כל כך מוכשר, באמת. לא היה בך מעט שהתאזהים. יכול להיות, יכולת להיות מלכה ראשית. יכולת להיות עורכת ראשית. יכולת להיות שחקנית ראשית. יכולת להיות רמטכ"לית ראשית. אלא שכל אלה בבור, בבור הגדול השחור, בבור השחור, אני אומרת לך. כי אז שיחקנו. כן, תמשיכי.
דודי? סגור את החלון. המים עומדים מבישים ונכנסים יתושים. הניחי לי. דודי, אל תתכופף. אתה עלול ליפול למים. אתה יודע מה קרה למלך פרנסואה הראשון. עליך להיזהר. שוב דוגמאות היסטוריות, מותק שלי. עייפתי מההיסטוריה של צרפת, אני רוצה לראות בסירות שבמים יוצרות כתמים בגלל השמש. אבל אינך יכול לראות אותם. לילה עכשיו. צללית נשארת. דודי, אתה מפחיד אותי. אינך יכול לראות אותם. עכשיו לילה. אבל אני כל כך אוהב לראות, אני אוהב לראות אותך. איך אתה מסוגל? זה גורם לי סחרחורת. הבית הזה. בעצמך זה התור שלך. זה התור שלך! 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 שפיטתה שלך, סמירמיס! מדי ערב, ממש ערב-ערב. את שבה ומאיצה בי לספר אותו סיפור. לחכות אותם אנשים, אותם חודשים. תמיד אותו דבר. נמאס לי, נדבר על משהו אחר. אני לא בוחלת בהם. אלה הם החיים שלי.
את מכירה אותם בעל פה. אני כמו שוכחת הכל. בו ברגע נפשי מתחדשת. מדי ערב. כן, כן. מדי ערב למענך. אני מתחדשת. למענך. אנא, אני מבקשת ממך. וזה מה שאת רוצה? תספר לי את הסיפור שלך. כי מה ששלך שלי. יא שיחה. יא שיחה, תמיד שלי. יא שיחה, תמיד שלי. שיחקנו בשעתנו והגענו ליד גדר גבוהה, היינו רטובים, קפואים על עיני העצמות, זה שעות, ימים, לילות, שבועות, חודשים, בגשם, האוזניים רעדו, הרגליים, הברכיים, השיניים, האפים, היה אז לפני 80 שנה, לא הותירו לנו להיכנס, יכלו לפחות לפתוח את שער הגן. היה שביל שהוליך לעבר כיכר קטנה, ותבורה כנסייה של כפר. את זוכרת את קטנו לכפר? אני לא ידעתי. חיגלנו אליו. איפה הכביש? נדמה לי שהמקום נקרא פריז. מעולם לא היה דבר שכזה פריז. איך זו הייתה? והיא קרסה תחתיה. הייתה זו עיר האורות. והרי כל האורות בה קבעו. קבעו לפני 400,000 שנה. כעת לא נותר ממנה אלא שיר אחד. שיר ארץ. אלגוריה. פריז, תהיה תמיד פריז. השיר? הגשם? ידען גדול. מוכשר מאוד. יכולת להיות מלך. נשיא ראשי. רמטכ"ל ראשי. אלא שכל זה בבור. בבור הגדול השחור. בבור הגדול, אני אומרת לך. יופי, ניחשת. אתה כל כך מוכשר.
ידען גדול! יכולת להיות משהו יותר מסתם רמטכ"ל בית! אנחנו נסתפק במועט. אולי ניפצת את הייעוד שלך? Ventanas, agua por todas partes, agua hasta el
ניסון, כן? יואו. שסוף האוז'ה תמנו. Оранжит, всегда было светло. И в 9 светло. 10 светло. В полночь светло. Ой, эверда. Ки мемория. Было, да сплыло. И порке ту кресесо? Ну, откуда мне знать, Мирамидочка? Может, чем дальше вглубь, тем глубже вдаль. А вся земля виновата. Крутится. Крутится. Вертится. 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 Крутится. Крутится. Gira, gira queriendo. Ay, pero es que tú eres una gran sabia. Tienes tanto talento. Podrías haber sido rey principal, o presidente principal, o hasta mariscal principal, si hubieras querido. А зачем? Все равно прожить жить лучше, чем мы прожили, невозможно. А на общественной лестнице, и мы не на последней ступеньке, я маршал лестничных маршей. Eres tan dulce. Eres un ángel, querida. Tosca. Era más divertida cuando mirabas al agua para divertirte. Vamos, querida. Finge. Como en esa otra noche. Ну давай, играть, если так хочешь. Только чур сегодня твоя очередь. Es tu turno. Нет, твоя. Tu turno. Твоя. Tu turno, tu turno. Иди на свой час, Мирамида. Entonces, espera hasta el mes de febrero. Не люблю я этих месяцев. Por ahora no hay otros. Por favor, lo pido así. Eso. Eso, querida, gracias, gracias. Es que eres tan talentosa. Podrías haber sido presidente principal si hubieras tenido un poco de ambición en tu vida. Yo marcho. Lésiste. Marcho. Vamos. Cuéntame el cuento. Tú sabes. El cuento. ¿Опять? Porque entonces jugábamos. Ну сколько можно надоело? Ну что ж ты играли? Ой, 75 лет! Из вечера в вечер я должна тебе рассказывать ту же историю. Изображать тех же людей. Те же месяцы. Давай поговорим о чем-нибудь другом. Yo no me arrepiento de nada. Es mi vida. Me hacen feliz. Ну ты же знаешь ее наизусть. Me olvido de todo así. En un segundo. Mi alma se renueva cada noche. Sí, mi ángel. Yo lo hago a propósito. Limpio mis impurezas. Me renuevo. Por ti, mi ángel. Por ti. Por favor. Te lo pido. Значит, играли.
entonces jugábamos. Так значит, смеялись? Пугала. Смеялись. Сихапну, бешатейну, вегану, адагадагуа. Натурим, куим, адулеха отцамов. За шаот, ленот, ямин, шувот. Ходышей. רגליים, רדות, ידיים, על פי עם שיניים או זניים. ולפני 80 שנה לא יתירו לנו להיכנס. יכלו לפחות לפתוח שם גם. שקט, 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 שהוביל אותנו לקוצה קטנה בתגורה כנסייה של הכפר. איך נקרא הכפר? לא, אני לא זוכרת עוד. הוא נמצא. איך הגענו אליו? נדמה לי שלמקום הזה קראו פריז. פריז. אין מקום כזה. עיר הזאת הייתה! הרי היא קרסה תחתיה. זו הייתה עיר, עיר האורות! הרי קפתה. קפתה לפני 400,000 שנה. כיום לא נשאר ממנה. אשר אחד. שיר? מוזר. איזה שיר? של ארז. פריז? תשאר תמיד פריז. נכנסו אליה דרך הגן? זה היה רחוק? יש? סקטו ארץ. טענו את הלב. Podrías haber sido algo en tu vida. Si hubieras tenido un poco de ambición, podrías haber sido rey principal, presidente principal, actor principal, jefe de Estado principal. Pero ahora todo eso está en el pozo. Un gran pozo negro. Un pozo donde todo es negro. Yes.
tanto, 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 tanto talento. Que podías haber sido mucho más que mariscal concierge. Надо быть скромнее и довольствоваться малым. Tal vez has desperdiciado tu vocación. Закопала? Загубила? Ой, мама!
הכיף? כבר מדהימו לי. לא, אני לא ציפיתי, אני לא ציפיתי. ארשה לעצמי עוד בפניך, כי אינני חשה בלתי ראויה לביקורך. כן, כן! בלתי ראויה לו! אלו מדים יפים, אלו עיטורים יפים. מי זה חמדה? את לא רואה? זה האלוף? כן! זו החיילת שלי, סמיר אמיס. התקרבי, אציג אותך בפני האלוף. נעים מאוד, האלוף. ברוך בואך. אתה ידיד של המפקדת שלי. היא רמטכ"לית. בואי, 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 בואי! שב בבקשה בכיסא הזה. כן, כן, יש איתנו אנשים. אנחנו מצפים להמון אנשים. גברת צעירה, מחוג ידידינו. ידידה טובה מאוד. האלוף, איש צבא, דגול! הכיסא הזה מיועד לך. לא, מה איתך? את לא רואה שהאלוף רוצה לשבת ליד הגברת? זה מוקסם. אולי? כן, כן, המפקד. טרם הגיעו. הם בדרך, תכף יבואו. הנואם, הנואם הוא שיישא את בשורתי. הוא ידבר בשבילי, כן. מיד בזהירות, האלוף. בעלה של הגברת עלול להופיע בכל רגע. הוא מגזים! לא יאה ככה להתנהג. תקשיב לה! גברתי, אל תתני לו! כן! זה פחות משעשע כמובן, האלוף! אבל מה את לכוח הרצון שבי? אנא ממך. אנא ממך, אורי. אני מתנצלת! מתנצלת! לכי להביא כיסא! תסלחו לי, בבקשה! גברתי. גברתי, אני לא מאמין למראה עיניי, והנה בכל זאת את כאן. לא ציפיתי לקחת עוד כלל או כלל. וזה באמת את, גברתי. אני רבית לחשוב עליך כל חיי, כל החיים, גברתי. נהגנו לקרוא לך יפה. בעלך? בוודאי, סיפרו לי. לא השתנית כלל. ובעצם כן. רפך, התארך נורא, כמה התנפח. לא הבחנתי בכך מבט ראשון, אבל... אבל אני רואה זאת עכשיו, התארך, התארך. זה בוודאי לא בכוונה, איך... איך קרה הדבר? בהדרגה. סלח לי נא, אדוני וידידי היקר, הרי... הרשה לי לקרוא לך, ידידי היקר, הרי... הכרתי את אשתך הרבה לפניך. הייתה זו את האישה... למעט האף. אני מברך אותך, נראה כי אתם אוהבים מאוד זה. סמירמיס, שני אורחים הגיעו, צריך עוד כיסא. שבו! שבו! האורחים כבר הגיעו, אני אציג אתכם בפניהם. זו הגברת היפה. הגברת היפה. זו אלמה, סליחה. הגברת היפה. תדעת, חברת ילדות, הרבית לספר לאחותיה. ובעלה. את יודעת, אני מרגיש כל כך באמת את למרות הכל. מה
אני אהבתי אותך. אהבתי אותך לפני 100 שנה. חלבך כזה שינוי. אני אהבתי אותך. אני אוהב אותך. אדוני, אדוני, אדוני. זה לא מתאים עוד לגילי? זו דעתך. את רוצה שנשיב את הזמן האבוד, אה? כך היה צריך להיות. חנפן פירחה. אני נראה צעירה מכפי גילי. נוכל כתב שכמוך. אתה מגרה? אילו האושר הייתה מנת חלקנו, היינו יכולים להיות כל כך מאושרים, אני אומר לך. כל כך מאושרים! אתה מאפיר בצמרמורת, אדוני. גם אתה מדוקדק. אני קצת מתביישת. כדאי להכין גרעת על גול הודו, צריך ביצה שלוקה, טיפונת של חמאה, וסוכר גפשושי, או הידיים שלך, זריזות, אדוני, ובכל זאת, טרם בגדתי בבעלי הרמטכ"ל. לא כל כך חזק אתה, הוא תפיל אותי. אני בסך הכל האמא המסכנה שלו.
אליי, כן יכנסו, יכנסו, כיסאות, כיסאות, זה נראה לי, זה כיסאות, כן, תודה רבה. אוקיי, אוקיי. זה אנשים, אנשים סבירה מסתכלת. סיבה לי לחץ כמו אותה לרבות, יהיה מקום לתנא. כן. זה נראה לי, זאת אומרת, עוד כיסאות, בבקשה, זה נראה לי, זאת כיסאות. שלום, שלום, גבירותי לרבותיי ירגעו, אנחנו נטפל בכולכם איש איש לפי סדר הגעה טוב. יהיה בסדר, יהיה מקום לכולם, זה נראה לי. עוד כיסא! תודה. אנשים לא מקומות ישיבה לנוחיות הכלל מתבקשים להתפנות. אפשר לעמוד ליד הקיר מצד ימין או מצד שמאל. אתם תראו הכל, אתם תשמעו הכל, תסמכו עליי. כל המקומות טובים, באמת. לא לדחוף! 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 אני לא רואה אותך. ומי כל אלה? מה הם רוצים כל האנשים האלה? ומי הוא זה? איפה את? איפה את, סמירמיס? חמודה, איפה את? אני כאן. ליד החלון, את שומעת אותי? כן, אני שומעת אותך. יש פה רבים, אבל אני מבחינה בשבילך. ומה איתך? איפה את? ליד החלון גם אני. יקירי, יש יותר מדי אנשים, אני מפחדת. אנחנו רחוקים מדי זה מזה. בגילנו צריך להיזהר. צריך להישאר קרוב קרוב. אפשר ללכת לאיבוד. חמודה! חמודה! הרגע ראיתי אותך! עוד נתראה, אל תדאגי, אנחנו בקברת חדירים! כמה אני שמח שבאתם! כמה אני שמח ללחוץ את ידיכם! כן, כן, אני בעד קדמה רצופה, אך מלווה בזעזועים למרות הכל. אני בסדר, תודה. מה אני עושה פה? הנואם? לא אנחנו מחכים. הוא יגיד לכם הכל, הוא ישיב לכם בשמי על כל אשר בליבנו, יסביר לכם. מתי? בבוא העת. עוד מעט תגיע העת. אל תהיו חסרי סבלנות. תקשיבו לבשורה שלי. עוד מעט. הנה הוא. אתם יודעים? מאז ומעולם לא התייחסו לבעלי במידת הערכה הראויה לו. הנואם היה צריך להגיע. סבלתי המון! הנואם צריך להגיע. זה הזמן! סבל רב, לקחים רבים. סבל רב, לקחים רבים. אתם תיווכחו! השיטה שלי מושלמת! אתם תיווכחו! השיטה שלי מושלמת! אם אמנם מכבדים את ההוראות שלו! אם אמנם מכבדים את ההוראות שלו! אבא, נציל את העולם! אמת אחת לכולם! צייתו לי! צייתו לו! רבות, סבלתי בחיים. יכולתי להיות משהו. תמיד אפשר למצוא סיבה טובה כדי לשנוא אותי, וסיבות טובות כדי לאהוב אותי. לא נכון, חמודי. לא נכון. אני אוהבת אותך. אני האימא הקטנה שלך. כל אויביי באו על סחבם, ואילו ידידיי
בגדו בי. ילדים, בוגדים. לא רציתי להכות, לא היה במובס. תמיד הייתי טובה מדי. טובה מדי, טובה, טובה, טובה. הרחמנות שלי היא שהכניעה אותי. רחמנות, מנות, מנות. אלא שהם לא רחמו. אני קטי מסיקה. והם? הם באו עם אלות, סכינים, תותחים, שברו לי את עצמותיי. עצמותיו, תו, תו. ומאידך, אף פעם לא רצו להתחשב בי, ולעולם לא שלחו לי כרטיסי הזמנה. עדיין אפשר, התוכנית עוד בידיי. רק שלצערי, קשה לי להתבטל. הנואם אמור להגיע. הוא יגיע, הנואם. הוא יבוא. הוא יבוא? הוא יבוא. הוא יבוא, הוא יבוא. הוא יבוא. יבוא. הוא בא! הוא בא! הוא בא, הנה הוא. הנה הוא? הנה הוא? Thank you.
קודם כל ככה, אני רוצה, היום השגה האחרונה בחביבי, שבאיזשהו תהליך נורא נורא ארוך של שנה, האמת כבר 7, 6, 8, 9, 4 שנים ביחד, בקבוצה שכבר כל כך הרבה ביחד, כל הקבוצה זה חברים שלי, לא רק שחקנים שלי. אני רוצה עכשיו ממש לתת דקה לכל אחד, אני רוצה לברך את כל אחד מכם. הבן אדם, מה קורה להם? אני לא יודע, האנרגיה כזה לא יודע. יהודה, הבן אדם הזה 9 שנים בתיאטרון. שתשע שנים בתיאטרון חי פה באמת